סיור באגן הפתוח של מוזיאון ישראל, שהוא יותר אמנותי, קלאסי. הרבה מטאפורות ליום יום, אמנים בינלאומיים וארץ ישראלים. כאן זה עצי הברזל של איי ווי ווי, ראש הסיני פורסם שיש תערוכה מאוד מכובדת מוזיאון ישראל פה מאחורה, ובאולם לאמנות עכשווית יותר את הסדרה עץ, והעצים הם ציקות של ברזל וחלקם נאספו בדרום סין ונמכרו בשווקים של העיר הגדולה שם הכי קרובה, ג'ינג דין, והם יוצרים כאילו מצב של חיות אבל שתעתוע. וכשמעתיקים מרכיבים את החלקים השונים, ראינו את זה גם בתוך המוזיאון, וזה דבר שמאפיין אותו, חיבורים של נקודות שונות. אפשר לראות מטאפורה כזאת של מורכבות לגבי כל מיני בעיות וקשיים בחיים המתפתחים היומיומיים. טוב, כל הקושי, כמו שהמשפחה שלו הייתה בהגליה, בעבדות למעשה, ועד שיצאו לחופשי, ועוד הרבה מאוד קשיים שהרים השלטון של מאו צה טונג, ועוד ועוד ועוד. ועם הזמן זה מחליד, וקשיים, והיומיום, והחיים, והבליה הטבעית, והבלות החיובית והמקסימה, ועוד ועוד. פעמים פה נצא החוצה בכיף כיף בסוף יום טיול.